הכנה לשינה. הרבש, מאמר 34, 1991. מה הוא אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא בעבודה. רק אלה אנשים שאומרים שהם רוצים לברוח מהעבודה, אבל אין להם לאן ללכת. היות שמשום דבר אין הם יכולים לקבל סיפוק, אלו אנשים לא זזים מהעבודה. והגם שיש להם עליות וירידות, אבל הם לא מתייאשים. וזהו כמו שכתוב, וינחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו ותעל שבתם אל האלוקים מן העבודה. כלומר, שהיו צועקים מן העבודה, בזה שלא מתקדמים בעבודת השם, שיכלו לעבוד בעל מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו. ואז הם זכו ליציאת מצרים, הנקראת בבחינת עבודה, יציאה משליטת הרצון לקבל ולהיכנס בעבודה של להשפיע.